אני פה נמצא אצל הרב הצדיק, ידיד נפשי. אל תאמין אותו. רבי משה, יד ימינו של הרב קרלבך, זכרונו לברכה, שזכיתי קשר איתו בקצרין, בעזרת השם עד 120 פלוס, חיי נצח, שנוכל ביחד לזכות את הרבים, לשמח אלוקים ואנשים. וללכת עם הדרך של הרב קרלבך, להכניס באנשים אהבת השם, אהבת התורה ואהבת המצוות. אני אגיד משהו. אני אגיד איזה בדיחה, אני מגיע גם לוילנסבורג, יש שם גם כן בית כנסת, שטיבל קוראים לזה, קוראים, לומדים שם הרב קוק וקרלבך וזה. אז מפללים כזה, אתה יודע, בהתלהבות, אבל הזמין אותי באיזה בית כנסת אחר. אתה יודע, חרדים, שבאבניקים כאלה, אני לא אגיד שם של איזה זה. וכל הזמן הייתי בליל שבת, ואני כל הזמן, אתה יודע, לא מפללים בכלל. הייתי בערב צועק כל הזמן וצועק לקיר. הם ממשיכים לדבר. אמרתי להם, אמרתי לערב, אני לא יודע, אני יכול, ליום שבת אני לא יכול לעזור לך, אבל בליל שבת היית עושה קרלבך. תעשה קרלבך, אתה תראה שאתה לא צריך לצעוק, אנשים פשוט אוהבים להתפלל. אז הוא אומר לי, יש עניין לצעוק. שנייה אנשים מדברים בתפילה והוא צועק. בכל מקרה. הרב רב מוישה יספר לנו סיפורים חדשים על קרלבך, ואחרי זה נשיר שירים של קרלבך, בעזרת השם. רב מוישה ברכבות. אני שמעתי את הסיפור לר שבת. כן, שעת מבדוי. אמן. וזה היה משהו. בשנת 83, כן, רבי שלמה היה צריך לנסוע לדרום אפריקה. אוקיי. הוא בטוח מה שהיה לו קודם הטיסה, כן, הוא הגיע לטיסה יותר מדי מאוחר. Okay. הוא רץ, כן, שואל מה עם הטיסה, זה כבר נוסע כדי להכין, לעלות. חייבים להגיד להם לחזור. אני חייב להיות במטוס הזה. זה רבי שלמה, אנחנו מכירים אותך. יש לנו את הסיפור הזה תמיד, אבל כאשר המטוס יוצא מהשער, אין כזה פעולה. אין, לא בשביל אף אחד, כן? אז רבי שלמה רץ לעלות למגדל השליטה, כן? ששורחים את, אומרים שזה מוטל לטוס, כן? והכל, לחכות או מה. והוא אומר, אני חייב לדבר עם הטייס על המטוס הזה. רבי שלמה, אנחנו מרחים אותך, אבל יש דברים שזה לא יקרה. כן, תן לי לדבר עם הטייס. כן, הטיסה 430, יש לנו רבי שלמה קרלבך, הוא מבקש בלחץ גדול לדבר עם הטייס. טייס, כן, רבי שלמה לקח את המיקרופון, כן, והוא אומר, שלום, זה שלמה קרלבך, אתה חייב לחזור לשער, אני חייב להיות במטוס הזה, מחכים לי, יש לי הרבה לעשות שם בדרום אפריקה, אני חייב להיות במטוס, אין ברירה, כן? אז הטייס אומר, בשבילך כן, אבל אתה חייב להיות מוכן בשנייה שאני מגיע לשער, לקפוץ למטוס, בלי גיטרה, בלי מזוות, בלי כלום, רק אתה. אוקיי, רבי שלמה, כן, בסדר, כן. לא שאחר נסדר לי מה שאני צריך שם. אז זה חזר. אף אחד בשדה תעופה יכולים להאמין את זה. זה כבר היה מדובר, you know, מסביב השדה תעופה, כן, הנמל. והוא עלה, כן, המטוס ממשיך, עולה, נוסע, כאשר המטוס הגיע להיות שמותרים לצאת מהכיסא, רבי שלמה היה מבקש מהדיילת, כן, לדבר עם הטייס. היא נכנסה לטייס, רבי שלמה רוצה לדבר, תן לו להיכנס. כן, נתנו להיכנס, קוראים לזה קאפט, כן,
רבי שלמה אומר, אני לא יכול להגיד, לא יודע את המילים להגיד תודה, אתה לא יודע כמה שזה חשוב להיות בזמן, זה רבי שלמה, אני רוצה לספר לך סיפור. במלחמת ששת הימים, הייתי בגולן, והיה שני ימים שזה היה שאלה אם אנחנו מצליחים, או... נכון, כן? ואנחנו היו דואגים והיו בהלם לגמרי, כן? ואז המבקר בא ואומר, אוקיי, כולם חייבים לבוא, יש איזה רבי שמגיע, וכולם חייבים להיות שם. כן? זה ציווה, זה לא בחירה. ואוי, כולם אמרו, ואנחנו חייבים לשמוע איזה רב להגיד לנו שהמזוזות שלנו לא קשרים, ואנחנו לא שומרים שבת, וזה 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 וזה. זה מה שאנחנו צריכים לשמוע לפני שאנחנו נכנסים, לקטע הכי חשוב, כן? הם הגיעו, הגיעו, ואז רבי שלמה נכנס. הוא הרב. כן, הוא הרב, כן. והוא היה אומר, כן. אין לי מילים להגיד תודה לכם שאתם שומרים על עם ישראל, שומרים על הארץ. אתם הכי קדושים וטהורים, הקדוש ברוך הוא רק אומר מילים, כן, כן, להמיץ אותנו ולהרים אותנו, כן. ואז הוא סיפר סיפורים שהיו מדהימים ושרו, ואז בסוף אנחנו שחקו את כל הדאגות, כן, והצליחו. הצליחו בגלל, כולנו היו יודעים שיש לנו שומע ומגן, כן, בגלל זה. אתה ייצרת את המצב. אנחנו ניצחו בגלל שאתה הגעת. וכל החיים שלי מאז, אני רציתי להגיד תודה לך. מי אמר את זה? הטייס? הטייס, לרבי שלמה. זה הסיבה שאני חזרתי. בגלל שאני רציתי להגיד תודה. ואני חי בזכותך. רבי שלמה אפשר להגיד אוהב השם, אוהב התורה, אוהב ישראל, עם ישראל ואוהב ארץ ישראל. והוא היה אוהב את כל העולם. מישהו שאל רבי שלמה, כן, איפה אתה גר? הוא אמר, הנשמה שלי בירושלים. כן, איך הוא אמר את זה? מהסור זה ירושלים. והלב שלי עם כל העולם, והרגליים איפה שאני נמצא. כן? תשמע, רבי שלמה, כל מקום שהוא היה, הוא היה בירושלים. זה היה הנקודה הסופי הכי חשוב, כאשר היו מפללים בבית כנסת שלו איתו במנהטן, כן? שכאשר בתוך הזמן של התפילות ולימודים, כן? אנחנו היינו בירושלים. כן, וזה היה שוק ענק וגדול. מוצאי שבת, כן, אחרי כל השבת הזה שישנו משהו איזה 5 שעות, כל השבת, שרשורת היה משהו איזה 2 שעות עם לימוד תורה הכי ענק. הפעם האחרונה, שבת שוב האחרון של רבי שלמה. הוא נפטר תפשין. אני כל כך לא טוב במספרים כאלה. זה היה לפני 20 וזה היה 26 שנים. 26 שנים, זה תפשימוני. תפשימוני, כן? סמכי, אין לי פעל, תפשימוני, יום חשבן. יום חמישי. איזה יום החשבן? תן לי. אני צריך את הפלאפון בכל זאת, ואני צריך להוציא לסתות וחוסות. אני נדי, נדי, נדה, אני נדי, נדה, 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 בום, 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 בום. זה ניגון. על מה זה מילים האלה? על איזה מילים זה?
שומע ישראל הראשון שלו? לא, אני רוצה שתשאר קודם. שומן, שומן, ישראל, שמה, אה, אתה הולך להדיק את זה. שמון שאלית ישראל, אבל יובד, יובד ישראל, אבל יובד, אבל יובד ישראל, אומרים. אומרים שמע ישראל, אומרים שמע ישראל. אתה יודע, יש לרבי שלמה דבר שהוא שר על המילים, אחרי זה הוא שר את זה לבד, המנגינה לבד. זה מוסיף, אתה יודע? זה עולה דרגה, זה בחב"ד, זה ידוע בחסידות. המחשבה לבד, שאז אתה יכול לעלות ולחשוב מה שאתה רוצה, מה... אתה שם את הלב שרבי שלמה יש את הדבר כזה? רבי שלמה ניגונים, הוא לא היה מכין משהו ישיר. זה השראה, זה בכל השראה. כן, נכון. אבל לפעמים היה לו איזה מין כוונות כללי בשביל. כל המזבחו Oh,
זה מהתקליט הראשון. וואי, זה רואים שזה בשנות צעירותו. רואים על הכל שזה. שלמה עוזר אותו רב, תדבר חשבון. תדבר חשבון, נכון, נכון. אני יצאתי בשבילך. מה קרה? הפעם זבל. אל תדאגי לי, בית שלי. זהו, אני אתה יושב לידי עכשיו ונמשיך. הסיפורים והשירים. שומר ישראל, שמור שאר ישראל, ועל יובד ישראל אומרים שמע ישראל, כמו שרב מוישה סיפר קודם, שהלך רב שלמה וחיזק את החיילים, ושהם ראויים, בכל מצב הם ראויים לנס. מה זאת אומרת? כמו שרשי אומר, שהכהן לפני המלחמה היה אומר להם, גם אם אין לכם אלא זכות שמע ישראל, אז אתה יותר טוב מהגוי. יש לך אמונה באחד יחיד ומיוחד. נכון, האדם צריך לדעת שאני ככה וככה, אבל כלפי הגוי אני תמיד יותר טוב. תמונה של החתונה של האבא ואימא של רבי שלמה. וואו, של רבי שלמה, וואו. בשנת 17. זה, כן, שלמה. גיל 2. וואו. רואים את השכינה עליו. השם עוזר עמו ייתן. שלמה, כן. בתור ודאס. זה שלמה בתור ודאס. כן. אבל תראה, שיר השירים אשר לשלמה, עניין שעל השיר הוא היה משורש לשמע דוד המלך. עם אהבת השם, אהבת התורה, אהבת ישראל, עם השירה וזמרה, היה ממש ניצוץ משורש לשמע שלמה המלך. אבא של שלמה? שלמה וארתור. וואו. זה שלמה. זה שלמה. שלמה ואליחיים, כן? וואו. אליחיים ושלמה. כאשר הם היו לומדים בליקוד. כן? רבי שלמה... רגע, הם באים מבית חסידי, נכון? לא, מה פתאום? יקים. הם יקים. יקים, אבא שלו. יקים. דוקטור רבינר קרליבך. יקים, וואו. אתה לא יודע... יקי, תשמע, כל ה... אבל אח שלו נשאר יקי? לא. הוא היה חסיד בובוב, לא? כן, הוא היה חסיד בובוב, כן, אתה רואה בובוב. מרגיל צמח הבא. הם נהיו חסידים אחר כך. נו, מה רציתי? יש לי משהו בשבילך. אוקיי. זה הסיפור שרצית לספר, הסיפור שסיפרתי מקודם? כן, ואני יודע, יש עוד... תמיד יש המון סיפורים כאלה. אני... בבקשה. הלו, לא סתם. אני אספר סיפור ששמעתי מרב מוישה, הוא יאשר לי אם אני אספר את זה נכון. רב מוישה סיפר לי פעם, שהוא היה פעם נוכח אצל רב שלמה, ורב מוישה סיפר לי שגם מתי שהטלפון היה מאוד יקר, שיחות טלפון, רב מוישה היה מדבר בטלפון כל הזמן. ומה היו הדיבורים? לעזור לעם ישראל. חלק גדול היה מיהודים שהתחברו לגויות השם לשמור והפוך ולנתק אותם. ורב מוישה סיפר לי שהוא היה מספר כל זה שהצליח להפריד בין יהודי לגויה או הפוך, היה כותב את זה במחברת. ואמר לשים את זה בקבר שלו. זה לא נכון? בסוף לא שם את זה. אני, לא, זה לא העניין, כן? אני אחרי איזה מחלוקת שמצאתי את עצמי בזה, הוא אמר זה, והוא אמר זה, והוא אמר זה, כן. אז עשיתי עבודה כאשר, מה קרה לדעת, מה האמת? מה האמת? האמת שיש מחברות, כן? מצאו אותן, כן? לא שמו את זה בקבר. אחי, הוא לא ביקש את זה. הוא לא ביקש. ואנחנו רק מצאינו את זה לפני כמה שנים, כאשר היו עובדים מסדר את כל הספרי קודש שלו, בבית שלו במושב מודיעין. אז מצאתם את זה. ושמו את זה
הנה, בנפרד, במקום בטוח, וזה סוד, זה לא בשביל הציבור. כמה כאלה הפרידות? לא יודע, אני לא אפילו שאלתי מה יש בתור זה. אני לא שאלתי כלום. אני לא צריך, כן, דברים כאלו לדעת מי הוא זה ואיזה הוא שלמה קרבך. כן, אני יודע שמרבי שלמה, כן, יש לי כל כך הרבה, אני חבל שאנחנו לא יושבים שם. אבל, you know, רגע, אני רק היום, קיבלתי... אבל אתה אמרת לי שחלק גדול מהטלפונים היה להפחיד יהודים מגויות. זה מה שהיה הסיפור. אבל אתה מכיר את המשחק טלפון? כן, בן אדם מספה באוזן לבן אדם על ימית, וזה מסתובב ככל המעגל, ואז כאשר זה מגיע להיות הראשון, כן? אין שום קשר במה שהוא היה מספר ומה שהגיע אליו בחזרה. אז מה היה באמת? זה בעיה שהיה לו מחברות. אבל עזוב מחברות, עזוב מחברות. הטלפונים, זה היה לעזור ליהודים. אחי, אי אפשר לדעת קודם. רבי שלמה היה לו ספר תוכניות, סדר היום, כן? ספר של זה, בתשע עולה כאן, ואחר עשרה יש לך פגישה כאן, אתה יודע, יומן כזה. היומן הזה היה מיליון מספרי טלפונים. לא היה שמות איתם. רבי שלמה היה צ'יק צ'ק רושם כאשר זה הגיע. והספר היה יכול להיות כזה, או היה יכול להיות כזה, אז כאשר פתחת, אתה ראית, אתה היית חייב להסתובב את הספר. אחרי פעם זה כתוב ככה, פעם כן, ככה. ושלמה עושה את זה, מחפש את ה... מסתכל על המספרות, כן, מספרים, ואז הוא היה מקשר עם הבן אדם הזה, כן, והוא... בכל מקרה, הטלפונים היו לעזור לעם ישראל, זה בטוח. כן, מה, נדבר על, רוצים ללכת לסרט ביח? אז אתה אמרת לי שאתה, שאיזה אחד בא לצוק עליו, הוא אומר לו, אתה, שואם אתה תלך לגן עדן או לגיהנום? זה היה אברך של מלכוד, שהיה בא מוצאי שבת, שבת תשובה בשביל מלווה מלכה, ואז אחרי זה, בחצות הלילה את הסליחות, ואחר כך היו כמה חבר'ה שעלו לדירה שלו למעלה, והוא היה אחד מהם, ושלמה יושב, חבר'ה שואלים שאלו, הוא מספר סיפורים, חוויות שלו, כן, משהו כזה, והאברך הזה, הוא מסתובב, לא חזור, והוא צריך, יכולים לראות על הפנים שהוא עובד קשה כדי להבין. כן, יש את כל מה שהוא שמע, רבי שלמה פוסע אבל הוא היה שם בשביל המלווה מלכה, הוא היה שם בשביל סליחות, שהיה תפילות שלא היה לו כל החיים, כן? והוא שומע רבי שלמה, הוא רואה את שלמה במקומו, במקום של שלמה, הבית, כן? והוא לא היה יכול... זה לא הסתדר לו. אז בסוף, כן, הוא שאל רבי שלמה, כן, שלמה, אתה הולך לגיהנום או לגן עדן? רבי שלמה והוא ענה, אני מיד, אני כמעט הייתי באמת לדחוף אותו מהחלון, לא חשוב לי מה שיהיה הסוף שלו. אני לא הבנתי איך יהודי שומר תורה ומצוות יכול לבוא לתוך בית של רב ולבזבז אותו כזאת. אבל אני מבין, בגלל שלמה כל כך פתוח, כן? אבל הוא ענה, לא אכפת לי, רק שיהיה לי טלפון. כן? זה כאילו נתן טאץ', לא. לא חשוב מה קורה לי, אני צריך להציל יהודים. זה ממש
ממש. כן, ואתה אמרת לי שחלק גדול מהטלפונים זה היה להפריד בין יהודים לגויים. כן, אבל לא רק זה. טוב, זה היה אז זה סתם וואטסאפים, אוקיי. ואז יש לך שלוש טלפונים. כן, זהו, זה לא טלפון, זה רק... אתה מדבר על הטלפון, שרב שלמה אומר לא צריך גנת עם לוגן, אבל רק טלפון. אתה יודע מה שאתה מזכיר לה, רב פישר, זכרון הלוחה, שמעת על ראש בית דין של העדה החרדית. הוא אמר, אני אעלה למעלה, אני אומר, אני לא צריך כלום. אני צריך סטנדר, גמרא, כוס תה וסיגריה. אם רב שלמה היה מספר סיפור... תדע מה שמספרים ככה. כן, ששלמה... שהיה יהודי, הוא היה שומר תורה ומצוות, הוא כאילו לא חטא כל החיים שלו. הוא הלך לבית כנסת לדבר שלוש פעמים ביום, כל החיים שלו, כן? הוא עשה את כל מה שהוא היה חייב לעשות. אז בטוח, כן, היה מקום לו בגן עדן, כן? הבעיה, כל הזמן שהוא היה אני חייב לתרגם את זה, סליחה, שנייה. שבע רבן. נראה לי שמספרים את זה לרבן קוטלה, אני לא זוכר על מי. אתה ראית את רבן קוטלה? לא. הייתי יכול לראות אותו. תשמע, לא היה לי... על הבבית שרב היית הולך אליו? לא. רגע, רב שלמה לא הלך לרב מלובביץ'. כן, הוא הלך. לא הסתדרו? עם הרב הוא היה מסתדר. זה רק עם הסבים שם הבעיה? אין, הקטנים, לא, זה תמיד... היה הולך אליו תמיד? היה הולך אליו תמיד? תמיד? אני לא יודע. אבל היה נופל שם. מה? היה מדי פעם, היה מבקר שם. אם הוא רצה לראות, להיות עם הרבא, הוא היה עם הרבא, זה פשוט. אם זה היה יום ראשון על הבוקר, או זה היה ביחידות שהוא סידר, בגלל שהוא היה יודע עם מי הוא יכול לקשר, כן, שכל הדלתות פתוחים. זה לא נכון מה שאומרים שהרבא לא רוצה לקבל את זה, זה שקר. שקר לגמרי. כן, בגלל הרבא לא מספר, חבר'ה, אני מקבל רבי שלמה, מה יש לכם להגיד? לא, הוא היה מלמעלה מזה. אוקיי, אז היהודי הזה, הוא עשה את הכל אבל היה משומן כל הזמן. אז מה קורה, כן? הוא בגן עדן, כן? הרבי יצחק בן צור ישר שעשה עליית נשמה. לא. זה סיפור על המגיד. זה היה יום כיפור. לא, סליחה, אלתר רבי. אלתר רבי, זה היה, מוסף, יום כיפור, כמה ימים, כמה שבועות היה מתפלל, והיה שנייה של שוק גדול. אלתר רבי מצחק בתוך התפילות שלו. חזק, כן? התחיל לצחוק באמצע התפילה. כן. בסוף יום כיפורים, כן? תלו אותם מה... עם כל הלכיים. כל השמחה, מה זה הוא עושה? מה אתה חשק קודם את התפילה? מה זה? יום כיפור? אמרת את זה? תשמע, היה יהודי שם, והוא אז הוא היה מספר על היהודי הזה, איך שסיפרתי, כן? בגלל שכאשר, והוא היה יושב על יד אברהם אבינו בבית כנסת של מעלה, כן? ביום כיפור. למה? הוא היה מראה כל מצוות. אבל הוא היה כמו שהוא היה בעולם, משום מה. אז אלתר רבי צחק על זה, כן? יש מה שאנחנו עושים וזה איך שאנחנו עושים את זה. רבי שלמה, היה את התפקיד, כן? לקרב יהודים ולהעלות אותם, כן? אבל הם, להעלות אותם מיד, כן? לפנימיות של הפנימיות של הפנימיות של הקטע. לא עם שיחות ארוך, כן? הוא היה יכול
כי זה חיסון שהוא שם בתוכם, כן? אבל עם יהודים דתיים, בסוף, אחרי החרדי הזה, הליטאי הזה, עזב הבית כנסת, רבי שלמה אומר, אוי, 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 העבודה הכי חשובה, הכי קשה, לקרב את הדוסים. כן? זה היה פוגע בו, איתו. היה פוגע. You know? אתה יודע, אני, מה שאתה אומר, אבא שלי, זכרונו לברכה, סיפר לי, היה אחרי ששת הימים, אז דיברו שיש הרבה חוזרים בתשובה. אז היה יהודי סמט, הוא נכנס בבית כנסת שבתיהם גרים בירושלים, באינגר 60, ושואל את האנשים, אתה חזרת בתשובה? אתה חזרת בתשובה? אומרים, לא. אז מה אומרים שכולם חזרו בתשובה? החילונים. אז הוא אומר, אם כן, גם אני אהיה חילוני. אבל אז אמר, הלב שמחה, הלב שמחה אמר שנשאר, שירד התעוררות של תשובה, והחילונים תפסו את זה. זה העניין שגם אנחנו צריכים לחזור בתשובה. אחי, מי לא צריך? מי לא צריך? יכול להיות הרבה מהים שלנו, אבל אם אתה תדבר, תשאר אותו, מה פתאום, אני עושה תשובה כל היום, כל יום ולילה. נכון. You know? אז אני אספר לך סיפור של רב מוטל מצ'נובל. רב מוטל מצ'נובל, הוא פעם נכנס, הגיע מאוחר לטיש. שאלו אותו מה היה, אומר אליהו הנביא הגיע אליו, ואמר לו, הגיע הזמן גולתכם, רק אני צריך את האישור שלך, אתה צדיק הדור, אתה תביא אישור, ואז אני מתגלה. לא נתתי לו אישור. למה? אומר, כי לא יידח ממנו נידח, ועדיין יש נשמות נידחות שלא חזרו בתשובה. ישב שם איזה רב מפורסם לידו, אומר, רבי, עד מתי אפשר לחכות להם? הוא אומר לו, מי אמר לך שלא התכוונתי אליך? רבז. חושבים משמות הנידחות זה החילונים עם הג'ינס. זה יכול להיות אחד עם שטריימן ובייסזוקן וסטרוקס ופרק וכל הזה. אוקיי, עכשיו אני חייב, רק קיבלתי את זה היום, הסיפור שחתונה של הבת של הקפיצ'נר רבי. קופישניץ? כן. אוקיי. לין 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 לין. רבי שלמה אומר שהוא היה בחתונה של הרבי, של הבת של הרבי. של הבת של הקופישניץ? כן. שזה היה המצווה טנקס. שנייה. אז רבי שלמה זכר את הניגון שהוא היה שר הרבה. I saw the Holy Kupisha dancing. This is daughter of my wedding. This is me. הוא ראה את הבת של הרבה מרקד עם הבת פתאום. First one thing. אתה היית בחתונה של הבת של הרבי. ויש תמונה שאני יכול להראות לך. זה הסיבה, אם היה לך וואטסאפ, אני לא יודע, אין לך ביטחון בעצמך שאתה רק משתמש עם... לא, זה, בשבילי זה לא טוב, אני כבר ניסיתי, אני מה שאני צריך, יש כבר אצל השיר. אוקיי, אז תקשיב, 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 שאני חייב ללכת. הלו?
אני חייב להגיע כבר, אז אני אגיע. לא, לא, אז אני מגיע. אני מגיע כבר. כמה דקות אני אהיה בבית. טוב. אתה רואה? זה הרבה? הרבה מקופישניץ, כן. זה שלמה. וואו. הרבה מקופישניץ היה אדם גדול מאוד. אתה יודע מי היו חסידים שלו? רבן קוטלר החזיק ממנו. וואו. רבן קוטלר החזיק ממנו, והפונוביץ' שרוף. רבן קוטלר, אני אסיים עם זה, אני אשב איתך פעם אחרי כן חייב לערוץ, יש לו בית, אבל רבן קוטלר, הוא פעם היה איתו ביחד באיזה... אתם הרי במסף, הוא החזיק ממנו מאוד. כאילו שהם לא היו ממש באותו דייה, אבל מאוד העריך אותו. רבן קוטלר היה פעם איזו חתונה שהוא הציע, פשוט רבו שהוא ייקח אותו טרמפ עם האוטו שלו. וכל הזמן דיבר איתו, הרבה. הנהג, אגב, יש רבן קוטלר לא אהב את זה. אחי שפי שצרה ביד, שואלת רבי, מה זה היה כל הכבוד הזה שנתת לו הרבה, הרבה הוא הרבה שלך, מה? אומר, בשביל מה לומדים תר? בשביל להגיע למשהו. הוא הגיע למשהו הזה. אתה יודע, רבן קוטלר מהבית הוא היה חסיד. היה לו מתניה. מי שיודע, יודע את זה, הם לא אוהבים לדבר על זה. הוא לא היה, אם הרבה היה עצמי לא הסתדר, אבל... היו חסידים של חסידי חב"ד, היה לו מתניה, הפונוביץ' שרוף, כן, כי זה חדש עכשיו, כן? שיטי חדש. אמן. אני מזכיר אצלך שם של שני ילדים שלי באופן מיוחד, שתברך אותם, מרים ליבה, בת גורדה שיינדל, שתהיה לה רפואה, ברוחניות וגשמיות, ותתחתן בקרוב. תן לי לשום את השם. תרשום. זה כבר שיש לי שמות שאני מפרר באדם. זה הגיע אליי, אני חשבתי לעצמי, אם זה בא לי, כן, לשמוע שיש שם, אז חייבים לרשום ולפלל. זה העבודה שלך. הבעיה, אני לא יודע מתי לסייג. כן. יכול להיות שאני עדיין מפלל עם האנשים שהם עדיין לא צריכים את זה, או לא בעולם. כן, מה? אם הם לא בעולם, אז יהיה שתתפלל שיהיו בגן עדן. זה גם טוב. מה השם? מרים ליבה. בת גולדה שיינדל. ומשה אריה בן גולדה שיינדל, מוישה אריה. אריה? אריה, אריה. אוקיי, יש. תתעלה להם ששניהם ילדים ברוחניות. שתשלח מהם יופו עשרים מנשמה, יופו את הנפש, יופו את הגוף לחולים. משה אריה בן גולדה שיינדל ומרים ליבה בס גולדה שיינדל. אמן, אמן, אמן. בסוף שער חולי ישראל. עכשיו אני אמשיך לצאת. רפואה חובה. אמן, אמן. שמאזור של 1-120 פלוס, תאריך ימים משנים ותעזור לעם ישראל. אתה תהיה בשמחה ותשמח את עם ישראל. אתה יודע איפה אני מקבל את השמחה שלי? איך? מסיים עם זה. אוקיי. אני מכיר איזה חצי משפחה שנשאר במסצ'וסטס, בעיר, קוראים לזה שרון, שרון, כן? האבא לפני שנים רבות התגייר ליהדות, הם התחתנו, ואז אחרי שנים רבות הוא עזב, הוא הסתגר. ויש לו את הבנים ויש לי אמא את הבת. בפרשת וארא זה הבת מצווה שלה. והיא ביקשה לי ללמוד עם הבת, כן? בגלל שכל התורה שהיא מקבלת שם זה שטחי ויבש. כן, היא רוצה משהו עם פלייש על העצמות, כן? אז שלחתי לתורת ועירה, כן, של שלמה, וזה התורות הכי עמוקים, הכי נפלאים, כן? כן, מדבר על יציאת מצרים, כן, הוא מדבר על כל נקודה של הסולם להגיע מעבד, לחירות, כן? איך עושים את זה? איך הקדוש ברוך הוא, למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה וכמו זה, ככה זה וככה זה, כן?
וזה עמוק. זה... אין הרבה שיכולים לקלוט את זה פעם ראשונה. שלחתי את זה, לא. כן? נתנו עליי כמה ימים, you know, לחזור על זה, ואז אני קשרתי והתחלנו, כן, ללמוד. אבל אני קלט את הכל מראש. קלט את הכל מראש. אז פעמיים בשבוע אנחנו לומדים ביחד. עד היום? כן, אתמול בלילה ויום חמישי בלילה. אני אתפלל איתה, כן? אני לומד איתה, כן? וזה הכי מדהים, כי... היא התחתנה? היא בת 11 עדיין, זה לבני הבת מצווה שלה. ילדה קטנה, וואו, וואו, וואו. זה כל הקטע, שהיא עדיין לא בת מצווה. אתה מבין איך שהעולם צריכים אותך. ואיך שהיא רוצה לקפוץ לירושלים מהקודש, ואימא והיא, אם היו מותרים, כן? מחר הם במטוס. כן, זו שיגיעו. אבל הבעיה של, you know, האבא. הוא מפריע. הוא מפריע. עד אינסוף. שם, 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 זו שלא יוכל להפריע, שלא יוכל להפריע. ואני אסיים את זה, ואני אשב איתך פעם, רק אני אסיים על קופישניץ, אז זה סיפור אחד. עוד סיפור שסיפר לי ג'קי לוינסון, יהודי תמיד חכם, היה גר בלונדון פעם, מכניס אורח וזה, סיפר לי, הוא יד ימינו של אפונוביץ' שרוף זכרונו לברכה. אז אפונוביץ' שרוף זכרונו לברכה גם כן אמר... חזוני שאתה מדבר? לא, אפונוביץ' שרוף, הרב קנמן. כן, הרב קנמן, כן. הוא סיפר לו, הוא אמר לו פעם, אם היה מצווה להיות חסיד, הייתי חסיד של הקופיש מצרב. אז גם רבן קוטל וגם אפונוביץ' שרוף. והסט מרוב גם כן, הוא היה מאוד בקשר טוב איתו. אז יש גם סיפור שמשהו היה אחרי, לא רוצה להעריך, אבל אני יודע שמות גם כן, אני לא רוצה לזלזל. כן. היה אחרי שכבר... עשו אצלו, כבר היה לו יותר מדי חופות, שהוא לא הולך לחופה רק אם עושים את החופה אצלו בבית, הוא לא הולך לחתונות. אם העם שלו לא הולך לחתונות, רק הוא היה, לא יודע אם עכשיו, הוא היה הולך לשבע ברכות. אז בקיצור, אז היה אצל, היה איזה רב חשוב שם, שהוא ביקש ממנו שהוא יבוא. הוא אומר, עשו פה תקנה שרק מי שעושה אצלי בבית. אמר, אבל אני יודע שהרבי כן הלך לרבי מקופישניץ. אז אמר, הוא היה מהחבר'ה שלו, הוא אומר, כנראה שצריך להיות אגודיסט, צריך להיות באגודת ישראל. כאילו, הוא מבחוץ, אתה מכבד אותו יותר, אני מהחבר'ה שלך, אז אתה מזלזל בי. אז הרבי לא ענה לו, והרבי הלך כן, הוא לא רצה, הוא זה. אחרי זה הרבי אמר, הם לא מבינים שטיפת אמת זה יותר חשוב לי מהכל. הוא הבין לרב קופיש שהוא יהודי צדיק אמיתי, היה יותר שם. אתה יודע שהאימא של רבי שלמה הציל את פונוביץ'. וכאן לפני המלחמה נסע לאירופה להוסיף כסף. כן, והם היו כמעט סוגרים את הדלתות של הישיבה. הוא הגיע לברלין, לא, זה היה כבר בווין, כן? הוא הגיע לבית של רב נפתלי, כן? נפתלי לא בבית, אבל רבנית, רבנית פסיה, רבנית פסיה, היא הייתה מזמין אותו להיכנס. מה הסיפור? מה אתה צריך? כסף לפונוביץ'. כן, הוא סיפר, יאללה, אנחנו בסוף, שתחכה לי חצי שעה שפו, שלוימן, תן לו לשתות, you know, תה, you know, עוגות, כן? היא יצאה. לעשות כסף. חזרה. היא הייתה ללכת לבנק. פתחו, יש ארון, שבן אדם יכול, you know, עושים חסכונות שלו. You know, עושים את כל הדברים הכי... כספת. כן. והיא יצאה את כל... החסכונות שלו. כל הג'ולס, איך אומרים? כל התכשיטים. כל התכשיטים של המשפחה. ונתנה את הכל לא ביד שלו. והוא היה יכול מיד לחזור ארצה.
להציל את הישיבה. את הפונוביץ' בארץ. שבשביל זה זכתה לבן כזה כמו רב שלמה. אוקיי, אני אהיה איתך בקשר. עד השם, אני מברך את רב מוישה, שיעריך ימים... מוישה פסח בן עניאלה. מוישה פסח בן עניאלה, שיעריך ימים עוד 120 פלוס. 120 זה לא מספיק בשביל יהודי כמוך, כי אנחנו צריכים אותך. ותהיה בשמחה ותשמח אותנו. והשם יהיה עוד 120, נהיה בקשר נצחי, חי וקיים, ונזכה את הרבים ביחד. כל הישועות, ונהיה בקשר מדי פעם. ובעזרת השם בשבת נראה אותך.